דיברת כן. בוובינר הראשון כן, על הנושא של להפוך לרדאר של הזדמנויות. כן. אז אתה אומר בעצם שהפגישה, אתה מגיע להזדמנויות דרך זה שאתה נפגש עם אנשים. נכון. קודם כל, זה נכון. המפגש עם אנשים הוא חלק חשוב בלהפוך להיות רדאר של הזדמנויות, אבל כל התהליך הוא אחר. זאת אומרת, יש פה שיטה מובנית, אני לא יודע אם אני יכול להיכנס לזה, דיברנו על זה קצת בוובינר הראשון, אם שאלת אז אני אענה על זה טיפה ככה על קצה המזלג. קודם כל צריך לבדוק מה אתה מכיר, איזה שווקים אתה מכיר, כשכיר, כלקוח, כשותף עסקי, לחפש הזדמנויות קודם כל בסביבה מוכרת, להסתכל בחשיבה יצירתית רעננה, ולפעמים צריך פה, או רצוי להיעזר במישהו שיעזור לך לעשות את זה, אבל להסתכל על עולם שאתה מכיר. למה? תשמעו, כשאנחנו הולכים להופעת סטנדאפ למשל, כן? אז אנחנו, אתם יודעים, כן, אני חושב שזה די טבעי, יושבים באולם, רואים סביבנו עוד 200 איש, חושבים לעצמנו, וואלה, שילמנו פה 80 שקל כל אחד בכניסה, 80 כפול 200, וואו, כמה מרוויח הסטנדאפיסט הזה לערב אחד, איזה קופה הוא עושה. עכשיו, שירוויח כמה שיותר מבחינתי, אבל אנחנו לא רואים את כל התמונה, כי אנחנו לא באים מהשוק הזה, אנחנו לא באים מהעולם הזה, אנחנו יודעים כמה הוא משלם לאמרגן, למקום, להפקה, לשיווק, לפרסום, אין לנו מושג. זאת אומרת, זה נראה לנו מדהים, אבל אתה צודק. אנחנו לא יודעים מה, אז יש פה איזושהי שיטה, מסתכלים קודם כל בסביבה הקרובה, דרך אגב, שלומדים להיות רדאר של הזדמנויות, רואים את החברה שלי לא הקמתי כי חיפשתי משאבים לא מנוצלים אצל אנשי עסקים, אוקיי? מי שרוצה לדעת איך הקמתי אז יכול לשמוע את הוובינרים הקודמים. הבחור שהקים את שוק האוכל לא חיפש משאבים לא מנוצלים אצל אנשי עסקים. גם את אברך הדירות שסיפרתי עליו בוובינר הראשון לא חיפש משאבים לא מנוצלים אצל אנשי עסקים. אפילו טד אריסון שקיבל את הזדמנות חייו במשולם לריקליס, הוא בא אליו לחפש משאבים לא מנוצלים. במקרה שלו זה היה עסק מפסיד שריקליס רצה להיפטר ממנו. שוב, את הסיפור סיפרתי, אני לא אחזור עליו. זאת אומרת, בסדר, זה אחת הדרכים, אבל זה אחת אבל זה ללכת באיזשהו ערוץ, שאתה מבזבז המון אנרגיה על פסיק מתוך משהו שיש פה הרבה פעולות צריך לעשות עוד לפני. וכשיש לך רעיון מגובש, אז אתה צריך לחשוב מי האנשים המתאימים, לפנות אליהם, ובהחלט יש פה חשיבות ליכולת שלך ולעקשנות שלך, וליכולת שלך לקבל להתגבר עלו, לחשוב יצירתית בתהליך הפנייה, לחשוב על האינטרס של הבן אדם השני, ומה שאנחנו מדברים עליו היום, להשפיע עליו. אני אתן עוד דוגמה נוספת, לדוגמה שנתתי לאופן הצגת החברה שהקמתי, שסיפרתי לכם עליה. וזה אפשר האופן שבו אני מציג את מה שאני עושה בפני אנשים אחרים. כי גם ממנה תוכלו ללמוד איך עושים שיחת רתימה אפקטיבית. קודם כל אני מתחיל בתיאור המצב הקיים. ומהו תיאור המצב הקיים? אנשים שרוצים להקים עסק, מה הם עושים? הולכים לקורס יזמות עסקית או ליועץ עסקי. בקורס יזמות עסקית הם לומדים הרבה דברים חשובים, שיווק, תמחור, אבל בסופו של דבר התוצר שלהם הוא לא עסק, אלא תוכנית עסקית. תוכנית עסקית שהיא לרוב כמה עשרות עמודים, לפעמים אפילו 100 ו-200 עמודים, ראיתי גם כאלה, שכדי לממש אותה צריך להשקיע כסף, לפעמים גם הרבה מעבר להון הפנוי של היזם. התוצאה היא שרוב האנשים שעושים קורס יזמות עסקית מסורתי, נבלים מהסיכון בכלל שבהקמת העסק ומוותרים על החלום שלהם. המעטים שמתעקשים להגשים את החלום שלהם, הולכים נגד הסטטיסטיקה שקובעת ש70% מהיזמים סוגרים את העסק בתוך שנה. ואלה האמיצים ייקחו הלוואות כדי להגשים את החלום, ומכיוון שהם הולכים נגד הסטטיסטיקה, רובם ימצאו את עצמם לאחר שנה בלי עסק, ולא רק בלי עסק, גם עם חובות שצריך להחזיר. והמצב לא נהיה טוב יותר. יותר ויותר אנשים מבינים שאין ביטחון תעסוקתי כשכיר, שככל שהגיל עולה, הסיכוי למצוא עבודה יורד, ולכן יותר ויותר אנשים רוצים להיכנס לתחום היזמות העסקית, ונתקלים באותה מציאות עגומה. ובחלק מהמקרים התוצאה היא לא רק חובות שצריך להחזיר, לצערי, אלא גם תהליך שלפעמים מביא גם להרס התא המשפחתי,
ולתוצאות מאוד לא נעימות. עכשיו שימו לב, תיארתי את המצב הקיים. זה דיברנו על זה. אתה בדרך, קודם כל אתה מתאר את המצב הקיים. עכשיו אני אתאר את הפתרון, אוקיי? הפער בין המצב היום לפתרון הוא זה שיוצר את ההתלהבות, את הרתימה, את ההשראה, את הנכונות הבסיסית של האחר להתגייס להשגת המטרה שלנו. אז מה הפתרון? אני מלמד להשקיע מחשבה יצירתית במקום להשקיע כסף, כך שהעסק יוקם ללא הלוואות. אצלי הם בונים תוכנית פעולה אופרטיבית ומעשית, ולא תוכנית עסקית ארוכה ומלאת נתונים. ומתחילים ליישם אותה. ואני לא מרפה מהיזם עד שהוא מצליח. אוקיי? אז ראיתם את הפער בין המציאות לפתרון. ככה בונים שיחת רתימה אפקטיבית. בשיחה המקדימה שהייתה לי ולרמי לפני התחלת הוובינר, רמי העלה את החשיבות של השגת שיתוף פעולה גם מהסביבה הקרובה, מהמשפחה. אז קודם כל אני מסכים עם רמי, ואני רוצה לומר לכם שגם בן או בת משפחה ניתן לרתום בעזרת שיחת רתימה שבנויה נכון. השיחה יכולה להדגיש את הסכנה שבלהיות שכיר מול האסטרטגיה שתיארתי במהלך הוובינרים, שבניית חוסן עסקי שנשען על כמה רגליים עסקיות, מה שקראנו לו גם מולטי ביזנס. היא יכולה גם להדגיש את הפער בין המצב היום, שבו אני חוסר, תשוש ומדוכא מעבודה שאני לא אוהב, למצב שבו אני אהיה שמח ומאושר יותר, מלא אתגר ואנרגיה, כיזם שפועל לפניית העסק שלו, מה שישפיע חיובית גם, ההרגשה שלי תשפיע חיובית גם על הסביבה, אין מה לעשות. זאת אומרת, גם בפן האישי, אנחנו יכולים להשתמש בשיחת הרתימה כדי לרתום אנשים מהסביבה הקרובה שלנו. זה לא רק אישה, בעל, זה חברים, נכון. זה הורים, זה מכרים, זה כל הסביבה הקרובה שתתגייס בשביל לעזור לך. לא בשביל למנוע את מה שאתה עושה, אלא להצטרף. כי ברגע שמונעים ממך מזה, או באים בצורה נגטיבית, בצורה שלילית, ולא בצורה חיובית, זה מוריד את החשק, זה מוריד את הרצון. כן. אני נותן עצה ליזמים שרק נמצאים בשלב של, וואו, מצאתי את הרעיון, ועוד לא למדו לעשות שיחת רתימה, אני אומר להם, אל תספרו. תשמרו את זה, קודם כל תשמרו. נלמד לעשות שיחת רתימה, אז תספרו. למה? כי יספרו מה יקרה, לא יספרו את זה בצורה נכונה, לא יתארו את זה בצורה המליבה, לא ירתמו את האנשים לטובתם, ואנשים יכולים, כמו שאמרת, בשלב הזה שאתה עדיין כל כך פגיע ובונה, ואתה עוד לא לגמרי בטוח, יכולים להוריד אותך, וזה לא הזמן, זה לא יעזור לך להשיג את המטרה. לקראת סיום, אנחנו מדברים כבר כמעט שעה, אז אני רוצה להגיע לחלק האחרון. אני מתנצל שחלק אולי את ההתחלה חלק לא שמעו. לא, היה כאן איזשהו קטע של נפילה בסביבות 9:30, שאני לא יודע למה, הפסיקו להגיע שאלות, הפסיק הכל. אוקיי, טוב, אנחנו נעלה את הוובינר, את ההקלטה, מי ששמע את השעה האחרונה, אז יכול להקשיב רק לחצי השעה הראשונה, או להקשיב להכל אם הוא רוצה. אז אנחנו מתנצלים ונעלה את הוובינר, את ההקלטה, והיו דברים מאוד מאוד חשובים, שחשוב שתשמעו בחלק הראשון, למי שלא הצליח לשמוע. אוקיי. אז יש עוד הרבה דפים אני רואה. מה? יש עוד הרבה דפים. יש לנו עוד על מה לדבר בהחלט. אוקיי, אז דיברנו על לעשות את הדברים בסדר הפעולות הנכון, דיברנו על שיחת רתימה שרק לאחריה תגיע הבקשה, ובחלק האחרון אני רוצה לדבר על נושא נוסף בקצרה, הוא נושא חשוב שלרוב לא נותנים לו את הערך הראוי, והוא להודות, להוקיר, להגיד תודה. אני אתחיל קודם כל בטיפ. כשאני נפגש עם מישהו בבית קפה, אני תמיד רוצה להיות זה שמשלם. למה? כי ברגע ששילמתי על האדם השני, אוטומטית הוא חייב לי משהו. עכשיו, זה לא משנה שזה סכום קטן של 10, 20, 30 שקלים. בלא מודע שלו הוא חייב לי. אני אגב
במאמר מוסגר, אני אומר לא מודע בכוונה ולא משתמש במונח תת מודע, כי רוב האנשים משתמשים בו באופן מוטעה, זה מונח פרוידיאני, לא ניכנס לזה, אבל בלא מודע שלו הוא חייב לי. עכשיו, תארו לעצמכם שחצי שנה אחרי זה אני עומד בקו סיום עם מישהו אחר, ואחד מאיתנו אמור לקבל פרויקט של $1,000,000. למי יש סיכויים יותר גבוהים לקבל אותו? עכשיו, זה נכון שברוב המקרים ההשקעה הזאת לא תחזור בחזרה, אבל זה כמו זרעים שאתה שותל. יום אחד מהם יכול לצמוח. ולכן אני מציע לכם, תזרו את הזרעים האלה. דרך אגב, בפגישה שלי עם ארז שסיפרתי לכם עליו, נפגשנו בבית קפה בכפר סבא, וכשסיימנו את הפגישה, עוד לפני שהספקתי להציע לשלם, ארז הקדים אותי. עכשיו, לא התעקשתי והנחתי לו לשלם, והאמת שנהניתי לראות איך מישהו אחר מיישם, במודע או לא במודע, את העקרון הזה של עקרון הנתינה. ארז משתתף איתנו היום בשיחה, ואני רוצה לומר לך, ארז, כל הכבוד. אז כטיפ אני מציע לכם, תהיו נדיבים. אתם נפגשים לפגישה עסקית בבית קפה, תשלמו. וזה בכלל לא משנה אם האדם שאתם נפגשים איתו עשיר פי 10 מכם. באותו רגע ששילמתם עליו, שתלתם בלא מודע שלו איזושהי מחויבות, איזשהו צורך להשיב לכם בחזרה. אני רוצה לספר לכם משהו מאוד אישי. יש לי ילד עם צרכים מיוחדים, לא הרבה אנשים יודעים את זה, זאת בהחלט התמודדות לא פשוטה. מה שרציתי לספר לכם, שכל שנה אני מתיישב עם אשתי, ואנחנו כותבים מכתבי תודה לאנשים שעזרו לנו בעירייה, בשירותי הרווחה, למטפלות. אנחנו באמת משתדלים לא לפספס אף אחד ואחת. לאלה שנוצר איתם קשר קרוב, אנחנו משקיעים ממש מאמץ מיוחד. יש כמה מכתבי תודה שאני עבדתי עליהם 2-3, על מכתב תודה אחד. תאמינו לי שהרבה יותר קל לקנות מתנה, להדפיס איזה שיר תודה מהאינטרנט ולסגור עניין. אני מכיר אגב הורים עם ילדים באותה מסגרת שאפילו את זה הם לא עושים. זאת אומרת, לא כותבים מכתב וחלק אפילו לא טורחים לקנות מתנה קטנה. אני לא שופט אותם, כל אחד מתמודד אחרת עם הקשיים שלו, אבל אני באמת חושב שהכרת תודה חשובה, ואני רואה כמה טוב היא עושה למי שמקבל אותה. אין ספק, אין ספק. זה גם לך עושה טוב, לא רק... אין ספק. כשאתה רואה את השמחה שבה שאני מקבל, זה עושה טוב. אני בטוח אגב שמדי פעם אני לא אומר תודה כשצריך, או לא אומר מספיק תודה, אני רק בן אדם, אבל אני מאוד משתדל לעשות את זה. גם בעסקים. סיימתם פרויקט ללקוח, לקוח הפנה אליכם, לקוח פוטנציאלי, תודו לו. זה חשוב. אני מכיר אנשים שעולים עליי בחלק הזה, ואני מוריד בפניהם את הכובע. אני מכיר מישהי למשל ששולחת זר פרחים למי שהפנה אליה לקוח פוטנציאלי, גם אם הוא לא הפך ללקוח בפועל. אם הוא כן הפך ללקוח בפועל, היא גם נותנת לו 10% מהמחירה. כן? אתה מכיר את המהפכה השקטה? את יונדאי? אתה קונה רכב, שולחים אליך הביתה פרטים. אתה הולך למוסך מורשה שלהם, הם מרימים טלפון ושואלים, הכל היה בסדר, יש בעיות. זאת אומרת... אוקיי, זו הדרך. אז המהפכה השקטה זה חלק מהמהפכה השקטה, והיום אנחנו חייבים לנקוט בשיטה הזאת עם הלקוחות,